שלום לכם צופים יקרים, ברוכים לערוץ טריפל OG, סרטון חדש שפעם אני משחק בטריין 2 ובודק האם המשחק הזה באמת שווה את הקנייה שלו. המשחק בערך עולה, אם אני טועה, $20 עם כל ה-DLCים שלו וכל הדברים האלה, ואני פה הפעם כדי לבדוק אם המשחק הזה שווה איזה כסף שלו. אוקיי, הפעם אנחנו יכולים להזיז תפרים, אז אנחנו צריכים להזיז את האבן הזאת מפה כדי להמשיך. With his magic you could lift object. הם עכשיו מסבירים לנו על המשחק. עכשיו draw a square and release. אוקיי, נוריד את זה בינתיים. אפשר להוריד את מהדברים האלה, מקבלים XP מהשיפועים האלה. מה אני אעשה? אוקיי, אז טריין שלנו עכשיו במשחק חשיבה, והיום אנחנו הולכים לשחק ממנו קצת כדי לבדוק אם הוא שווה את הכסף. אם הוא באמת שווה את הכסף ובאמת משחק טוב. למרות לפי מה שראיתי הוא לא המשחק הזה משחק משום מה. אוקיי, משחק חשיבה שבהתחלה קצת קשה להבנה והוא די קל בהתחלה, אבל לאחר מכן הוא נהיה משחק כיף יותר וקשה יותר. זה כעיקרון משחק שהוא קו-אופ, אחד ממשחקי הקו-אופ הטובים ביותר שיצאו עד היום, שהם אינדי, אם אני לא יודעת סוג של אינדי. יאללה, עכשיו אנחנו משחקים אותו. אוקיי, וקליק ימיני אני מבין שמגנים יחסית כמו ערבים. קליק שמאלי מרביצים. אוקיי, אנחנו צריכים להביס כל העצים האלה פואץ ולשבור את זה. עכשיו אנחנו אמורים לעלות פה. יאי. בינתיים המשחק נראה מאוד נחמד. יש בו מיני דברים מגניבים כאלה באמת. אוקיי. כן, אני חושב שבהתחלה בהתחלה של המשחק אתה משחק עם כל הדמויות האפשריות. אני מנחש שאתה משחק עם כל הדמויות האפשריות להתחלה. אוקיי, אז טריין 2 הוא משחק אסטרטגיה נחמד מאוד, הוא בכלל לא קשה האמת. להתחלה אני די בטוח בהתחלה, אז בהתחלה הוא ממש לא קשה. נראה משחק מאוד נחמד. מה זה? אוקיי. בהתחלה קצת לקח זמן עד שמבינים מה עושים ברוב השלבים, אבל זה לא כזה קשה, סך הכל. אוקיי, עכשיו, בשלב כזה אנחנו גם יכולים להחליף בין השחקנים. אוקיי, עכשיו גם מקבלים כל מיני דברים מגניבים כאלה. אוקיי, תודה רבה שצפיתם בפרק, אשמח לסאב ולייק ותרגישו חופשי גם להגיב. כל דבר שתעשו בערוץ, שהוא כמובן חוץ מדיסלייק, מאוד יעזור לנו. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, נתראה בסרטונים דומים בהמשך. תגידו לי מה דעתכם על המשחק. אני דווקא חושב שהמשחק מאוד נחמד, אני דווקא די אהבתי אותו. אז תודה רבה שצפיתם בפרק. אני אראה אתכם מתי שאני אראה אתכם, ויאללה ביי.